ערב שבת קודש, פרשת פקודי, אלה פקודי המשכן, משכן העדות אשר פוקד על פי משה. פרשתנו עוסקת בפרטי פרטים במשקל של הזהב, הכסף והנחושת שנדבו עם ישראל לכלי המשכן, וגם בכלי המשכן בפרטי פרטים. וכל זה משה רבנו נתן דוח לעם ישראל, ההכנסות וההוצאות מה הוציאו בדיוק, שיהיה בבחינת וייתם נקיים מאדוני ומישראל. משה רבנו האדם הענק, חלילה וחס לא רצה שיחשדו אותו שלקח כסף לכיס, לכן ניתן להם דוח פירוט מה נכנס מה יצא בדיוק. אבל פרשתנו מתחילה אלה פקודי המשכן, משכן העדות. למה היה צריך לומר פעמיים משכן? פקודי המשכן, משכן העדות. משכן השני לכאורה מיותר. אומר רש"י, אלו כנגד משכן, הקדוש ברוך הוא משכן לנו את שתי בתי מקדש בגן עוונותיהם של ישראל. משכן לשון משכון, כמו שאדם נותן הלוואה לחברו, הוא לוקח ממנו משכון, וכשהוא יחזיר לו את ההלוואה, אז באמת יחזיר לו את המשכון, כמו שצריך להיות על פי הדין. כך אותו דבר אומרת התורה הקדושה על פקודי המשכן, המשכן הידוע. המשכן הזה שהוא בא השם המשכון לעם ישראל, והוא בעצם העדות שעם ישראל הקדוש ברוך הוא חס ושלום לא חלה אפו בנו וכילה אותנו חלילה, אלא הוא מחל לנו על חטא העגל, כמו שראינו בפרשיות שעברו שעם ישראל חטא בחטא העגל, ולצערנו הרב ערב רב הם אלו שחטאו בחטא העגל במדויק, והם אמרו אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. לכן מתחילה התורה הקדושה, אומר הרב אור החיים הקדוש, אלה פקודי המשכן. הוא לא אמר ואלה, אלא אמר אלה פקודי המשכן, שהאלה הזה של המשכן, כל נדבות המשכן, בא כנגד אלה אלוהיך ישראל, בא לכפר על חטא עוון העגל של עם ישראל שהיה לפני, בא המשכן ולכפר עליו. אלה פקודי המשכן, משכן בא לכפר כנגד אלה אלוהיך ישראל. צריכים לדעת שהמשכן לשון משכון, ומשכן זה השראת השכינה בישראל, שהקדוש ברוך הוא משרה שכינתו בנו, ולכן בפשעיכם שולחה עמכם, כנסת ישראל, שכינה קדושה, בעוונותינו הרבים, היא גלתה מבית השכינה, בית המקדש, וחרב פעמיים. באים אומות העולם ואומרים, אין לכם קיום עם ישראל, אתם כבר זהו, כמו שאומרים הישמעאלים, אתם כבר לא, אין לכם תקומה, סרחתם מהקדוש ברוך הוא ואין לכם קיום יותר, אין לכם זכות קיום, זה מה שהם אומרים. אבל הנה פרשתנו היא עדות שיש לנו, הקדוש ברוך הוא מחל לנו ואוהב אותנו וגם גאל אותנו. כפי שאנחנו רואים, משה רבנו מפרט באמת את המשקלים של הזהב, הכסף והנחושת. למה הדבר דומה? למשל, שני סוחרים שהולכים לקנות תכשיטים, אחד הולך ליריד, קונה תכשיטים בלי בדיקה, לא בודק את הטיב שלהם, כמה הם שוקלים, לא כותב לעצמו כמה הוא קנה וכמה הוא יוציא וכמה הוא רוצה למכור, קונה מה שבא לידו. והסוחר השני ממש בודק את טיב התכשיטים, כמה הם שוקלים, בגרמים, כותב לעצמו את הדוח מסודר כמו שצריך, ושתיהם מגיעים לעיר. מה ההבדל בין הראשון לשני? שואלים אותו, למה אתה לא כותב את כל מה שקנית, את הגרמים, בדיוק מה שצריך, וחברך כן כתב את כל
כל ההוצאות שהוא הוציא בדיוק ובדק בטיב של התכשיטים האלה. אז הראשון שלו בדק, הוא באמת קנה תכשיטים בשביל אשתו למשך שנה או לתקופה ארוכה. וכאשר יש איזה שמחה או איזה חג או רגל, הוא מוציא ונותן לה. ואשתו לא תבדוק אותו בדיוק כמה משקל, מה הטיב שלהם, מה הגרם שלו, זה כסף ואמיתי, זהב מיוחד, לא זהב מיוחד, כמה קראט יש לו. היא לא בודקת, היא מקבלת את המתנה. לכן אומר, אני לא צריך לבדוק את המשקל, את הטיב שלהם בדיוק. אילו השני קונה את התכשיטים בשם מסחר. אז כדי לקחת תכשיט, למכור אותו, אתה צריך בדיוק לדעת כמה הוא שווה, שלא יכול יש בו סיגים, מה הגרמים, מה הקראט שבו, כדי לדעת שיהיה אדם אמין, יהיה אדם ישר. ככה אותו דבר רבותיי, המשכן הוא בא לכפר על עם ישראל חטא העגל, לכן צריך לפרט בדיוק פרטי פרטים את המשקל של הזהב, הכסף והנחושת, כדי לדעת להחזיר את המשכון, את ההלוואה. מה לקחת, ככה תחזיר. אז בגלל שהמשכון, המשכן, הוא בא כנגד עוונותיהם של ישראל, לכן משה רבנו לוקח ומפרט אחת לאחת כדי לדעת, להודיע לנו שזה הכפרה שלנו, ובזכות זה אנחנו קיימים, ואנחנו מחזירים עכשיו את המשכון הזה, את חטא העגל, במקום זה המשכן, שיהיה השראת שכינה כמו שצריך. ועל הטענות של אומות העולם, שהם טוענים שאין לנו תקומה, חס ושלום, באמת הובא בזוהר הקדוש מעשה על רבי אבא ורבי יוסף שישבו ללמוד בסודות התורה, והתגלה להם צל 3 פעמים, והמשיכו ללמוד, ואחר כך הגיע להם צל, וזה היה נשמתו של רבי פנחס בן יאיר. רבי פנחס בן יאיר התנא הקדוש היה חמיו של רבי שמעון בר יוחאי רשב"י, וישב רבי אבא והוא סיפר, רבי אבא גם מגדול תלמידיו של רשב"י הקדוש, הוא סיפר שהיה פעם אחת זקן שהוא שמע ממנו על רבי פנחס בן יאיר, שהוא פעם אחת פגש גוי, והוא שאל אותו על עם ישראל, איך אנחנו אוכלים, שהגוי שאל אותו את הרב על עם ישראל, איך אתם כאלה חלשים, אוכלים רק שחיטה כשרה ומהודרת, ואנחנו אוכלים שקצים מרמסים, ואנחנו חזקים ואתם חלשים. עוד שאל אותו, אתם אומרים שאתם עם הנצח, אבל הנה הקדוש ברוך הוא שלח אתכם, ואין לכם, גדול יהיה כבוד הבית הראשון מהאחרון, האחרון נגמר, אין לכם עוד תקומה, לא יהיה בית מקדש, 2 בתי מקדשות נחרבו, אתם נגמר. אז באמת רבי פנחס בן יאיר הסתכל בו, עשה אותו גש של עצמות. וכשהוא עלה רבי פנחס בן יאיר לשאול את אליהו הנביא, אז הוא אמר לו, שאל אותו את כל השאלות האלה ששאל אותו הגוי את רבי פנחס בן יאיר. אמר לו אליהו הנביא, תדע לך, נכון שהם אוכלים שקצים מרמסים והם חזקים, ועם ישראל לא אוכלים, אבל כמה שהם אוכלים, בסוף תבוא עליהם מחלה אחת וגומרת אותם, כמו שראינו לפני כמה שנים את הקורונה וכל מיני מגפות, אוכלים ומתים אלפים ורבבות. וזה שאין להם, זה שטוענים שאין לנו חלילה וחס תקומה, הם לא מבינים שזה האחרון, לא הכוונה האחרון נגמר, כלפי הראשון, אבל לא שחס ושלום לא יהיה לנו בעזרת השם גאולה, ואין להם שום טענה על עם ישראל, שאנחנו רדופים, כי באמת עם ישראל, הקדוש ברוך הוא שומר אותנו, ואנחנו באמת נהיה עם הנצח, אנחנו בסוף עובדים אותו, ואנחנו נשאר, כי רק התורה הזאת שתשמור עלינו ותקיים אותנו, ורק שנדע איך להחזיר את המשכון, כמה שנדע שאנחנו נעבוד את הקדוש ברוך הוא בתורה ובמצוות, כמו שאנחנו מקרבים את הגאולה. הנה ביום ראשון, מוצאי שבת, אנחנו נמצאים בזין באדר, הילולת משה רבנו, ראיה מהמנה, הרועי הנאמן שכתוב בזוהר הקדוש 10 פעמים, הרועי הנאמן של עם ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, מעיד על הבורא עולם, בכל ביתי נאמן הוא, פה אל פה אדבר בו, מראה ולא מחידות,
כהונת השם יביט. משה רבנו ראה באספקיה מהירה, ראה דרגות שאנחנו לא מבינים אותן, אדון הנביאים. ומשה רבנו הוריד לנו את התורה הקדושה, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, וגם תורת הסוד, אבל מי שגילה אותה לעם ישראל זה רשב"י הקדוש, הזוהר הקדוש. ולכן כל נשמות ישראל כלולות במשה רבנו, ולכן צריכים להתפלל. יש כאלה שמטענים, כך מרן כותב, שולחן ערוך, אבל ודאי שיום ראשון, ודאי שזה יום מעלה גדולה, צריך להתפלל בזכות משה רבנו שהוריד לנו את התורה. נזכה בעזרת השם לחזור בתשובה שלמה, לתקן את העוונות שלנו, את המעשים שלנו להשם יתברך, ובעזרת השם נזכה שבמהרה תיוושע יהודה, ונזכה לראות את הבית השלישי בכל תפארתו, בכל הכלים הקדושים, בכל מעשה הקורבנות. זכות התורה תגן עלינו, נזכה לקבל את השפע וההארה של הימים הגדולים האלה, נזכה להיגאל גאולת עולמים ברחמים, אמן ואמן. שבת שלום ומבורך.